הרבה אנשים מכריזים על עצמם שהם חזרו בתשובה. אבל לצערנו זה לא החזרה בתשובה האמיתית, אלא הם נהפכו משמאל לימין. עכשיו הם מעדיפים להיות ימין קיצוני יותר מקיצונים. צריך להעיף את הכל, צריך לסלק אותם, צריך לזרוק אותם מארץ, צריך הכל להשמיד אותם. מה קרה? כי נגעו להם ביקרים, נגעו להם באהובים. אבל הנקודה הפנימית היא, זה לא יעזור גם אם תהיה ימין. תהיה הימין הקיצוני. ובואו נשים לב, ידידיי ואהוביי, מה קרה. מכל תולדות המדינה, מאז ועד היום, הממשלה הכי ימנית שהייתה בהיסטוריה, זו הממשלה של היום. הממשלה כולה ימין, 64 מנדטים, שמע את כל החברי כנסת הכי ימנים, ביניהם גם תלמידים של הרב כהנה. כולם, אנשים. ודווקא אז פתאום הקדוש ברוך הוא משחרר את הרצועה של אותם הכלבים, האויבים, החמאסניקים, יימח שמם וזכרם. אתם יודעים למה? כי אם זה היה תחת שלטון של איזה שמאל, או שלטון שעם איזה ערבים, שהיו גם קשורים לקואליציה, אז ישר מה היו כולם אומרים? או, זה בגלל הרפיסות של השמאל, הם הורסים את המדינה, וכו' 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 וכו'. אבל בעצם אומר הקדוש ברוך הוא, תראו, אני אביא לכם את הממשלה הכי ימנית שהייתה בהיסטוריה מקום המדינה. ותראו שדווקא שמה לא יעזור. למה אם השם לא ישמור ירשב שקד שומר? וזו הנקודה וזה הדבר שכל איש, כל אישה, כל אחד חייב לבוא ולהבין. מי שלא יתעורר לצערנו יקבל שיעור פרטי. טילים הולכים ומתקרבים, גם למרכז, אנשים ברחו לאלת. 12,000 אנשים ברחו לאלת. מה עושה הקדוש ברוך הוא? שולח טילים לאלת. וזה למה? כדי לבוא ולעורר אותנו. לבוא ולעורר אותנו, תבינו. אם אתם לא תחזרו בתשובה, לא יעזור לכם שינוי המקומות. לא אלת ולא מטולה ולא נהריה ולא שום מקום. ולא מרכז הארץ. הקדוש ברוך הוא בא, אוחז בכנפות הארץ וינערו רשעים ממנה. תפסיקו לחלל שבת. תפסיקו ללכתו בכל מיני מסיבות פריצות, תפסיקו לפגום בברית, ומי שלא יעשה, צערנו מקבל הסברים, ונקווה שלא יהיו כואבים או בלתי הפיכים. זה הנקודה שאנחנו צריכים לדעת ולהבין. בכל רגע נתון שאתם שומעים על עוד נפילה, על עוד דבר של טיל, עוד איזה נקודה, תדעו לכם, זה עוד תזכורת, שיש עוד כוחות אומה בעולם, והתזכורת הזאת הרבה פעמים היא כואבת. כל דודי דופק, אומר הכתוב בשיר השירים, אומר הקדוש ברוך הוא, אני דופק, פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי. והדפיקות הללו לפעמים מגיעים גם בצורה של טילים, של קטיושות, כדי לעורר את עם ישראל. אם עם ישראל בוחר לסגור את הדלת, זהו, הקדוש ברוך הוא אומר, אני נכנס פנימה. פורץ את הדלת, נכנס פנימה. מה זה נכנס פנימה? זה מה שאומר הנביא מלאכי. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם, פן אבוא והקעתי את הארץ חרם, שהארץ תהיה מוקת חרם, אבדון, אם לא יחזרו בתשובה. והדברים הללו זה לא עניינים שהם מפחידים, זו מציאות. זה כתוב בתורה, כתוב בתנ"ך, ויש לנו כלל, זאת התורה לא תהיה מוחלפת. ולכן כל אדם שרוצה לבוא ולשנות את החדשות מחר, זה לפי המעשים שלו היום. תבוא ותעשה את זה, ותתחזק, ותתחזקו, ובעזרת השם נזכה לגאולת עולמים.